לבוא? אבל יואב, אפשר שיעור לבית? מה קרה? כואב לי הראש. הנה, יש לי פה תה בשבילך. תשתה, תחזור להפסקה הבאה, תגיד לי איך אתה מרגיש. תודה. בכיף. אבל יואב, אפשר ללכת לבית? עדיין כואב לך הראש? כן, אבל. טוב. אז אתה תהיה. תגיד לי איך אתה מרגיש, אם לא תרגיש טוב אני אשחרר אותך לבית. תודה. יבוא. אבל יואב, אפשר ללכת לבית? תקשיב, תשתה את התה, תחזור אליי הפסקה הבאה, תגיד לי איך אתה מרגיש, אם לא באמת אני אשחרר אותך לבית. תודה. מי זה? דניאל לוי! אוקיי, אני רואה שאתה ממש מרגיש לא טוב. זה בסדר, אתה יכול ללכת לבית. תרגיש טוב, שיהיה לך יום נחמד.